דבריי, הנני מודה להשם שנתן לי כ-80 שנות חיים ויותר, אחרי שנתייאשו מחיי עוד לפני כ-50 שנה, ואם כי השנים האחרונות היו מסובלים בייסורים בעוונותינו הרבים. מכל מקום כותב הרב, אל תבכו למת ואל תנודו לי, בכו בכו להולך בטל שמבזבז את כל ימי חייו ללא מטרה. הרב אומר לנו לבכות על עצמנו, לא עליו. זה יהיה סוף וקץ לכל צרותינו. תעמוד בתפילה לבורא עולם, שיהיה סוף וקץ לכל צרותינו. ההפסד הוא לא רק של המשפחה, ההפסד הוא כולו של עם ישראל כולו, בכלל ובפרט. הצער עבור של כולנו. שיחד בדרה, אם זה בעיבור, אם זה בתקדוק, אם זה בידיעת התנ"ך ולא על בוריו, עם טעמיו ורמזיו ופירושיו ודקדוקיו. ומי שקצת הכיר מקרוב כל התלמוד היה מונח בכיסו, שום רז לא הנסלה. כמה פעמים דיברנו, זה לא יאומן כי סופר רוחה בידיעה שלו והמיוחדות שבידיעה שלו. ומאז שמרן עלה לארץ, מרן רבי מאיר, נפשו נקשרה בנפש אבא, ואבא אמר עליו שיש הרבה רבנים שמדברים שהם יודעים ש"ס, אבל זה לא אמת, חוץ משניים שהוא הכיר שבאמת יודעים ש"ס, והאחד היה מרן רבינו מאיר מזוז, יודע ש"ס, בקיא בש"ס, בקיא בעיון. כמה אהבנו אותו, אהבה שאינה תלויה בדבר, אהבה שבאה מכוח התורה. בשקט, בענווה, בצניעות, ובכיסא הרחמים הזה הוא בנה והקים ממלכה של תורה. הישיבה המפוארת הזו, יש לו גדודים של תלמידים, ממשיכי דרכו, אבל הגאון הרב מזוז לא רק לזה דאג, הוא דאג לקהילות של בעלי בתים, הוא דאג לכל העולם כולו. לטוב האור ותרומתה לעזרתי, הכירתה מן החלטים ורינתי וטובתי וגורלי ומתי. בזהירות, לאט לאט, בזהירות. לאט לאט. זהו, המנוע נמצא בפנים ליישב את השורות, לאט לאט, ללכת אחורה, לאט לאט, ללכת אחורה. בצל כל סליחה, ברבי מאיר ניסים